כאן קודקוד. אנו יוצאים למבצע התביעה בחמאס על מנת להשיב את השקט לאזרחי ישראל. העם בגבכם, בחזית לכם מחבלי החמאס והג'יהאד. סומך עליכם, בטוח ביכולתכם, צאו להתקפה, בהצלחה, סוף. לפרק אותם, לפרק אותם, בום! לרסק אותם, לרסק אותם, ביבי! לפרק אותם, לפרק אותם, בום! לרסק אותם, לרסק אותם, ביבי! קומו חי, קומו חי, קומו חי, קומו! זה הזמן לתקוף אותם, לשבור אותם, קומו! לגמור על החמאס, לא להשאיר ממנו כלומו! לתת להם מכה שיותר ממנה לא יקומו! כי הילדים שלי שלך צריכים להיות בשקט, כי האחריות שלי שלך ספק להם את השקט! מול כל אחד שמאיים על המדינה שלנו, השקט, השלווה והביטחון שלנו, על כל אחד שמאיים על הילדים שלנו, רוצה לגמור אותך ולשתות הדם שלנו! הקם להורגך, אחי השכם להורגו, כולל מי שמאיים על השהות שלנו פה. לפרק אותם, לפרק אותם, לרסק אותם, לרסק אותם, לפרק אותם, לפרק אותם, לרסק אותם, לרסק אותם, לפרק אותם, לפרק אותם, לרסק אותם, לרסק אותם, לפרק אותם, לפרק אותם, לרסק אותם, לרסק אותם. תפיל עליהם פצצות, שילמדו לא לנסות, תיתן עליהם מכות, אולי בסוף יסכילו ויתחילו לראות. יאו צהל שולט, באים אמא בועט, החמאס כבר קולט, היום אתה חי, מחר אתה מת. לפרק אותם, לפרק אותם, לרסק אותם, לרסק אותם, לפרק אותם, לפרק אותם, לרסק אותם, לרסק אותם, לפרק אותם, לפרק אותם, לרסק אותם, לרסק אותם, לפרק אותם, לפרק אותם, לרסק אותם, לרסק אותם. פנינו לשלום אחי, לא למלחמה. הפעם לא פיזרתי דם, זרעתי אהבה, הושעתי את היד, אני קיבלתי שוב ספירה. אז כשמכים אותי, אני מכה בחזרה, בום! אני אכה בחזרה.